קודם כל אני מרגיש היום כאילו נולד לי עוד ילד. אני באמת חושב שדבר כזה אף פעם לא היה בקריית שמונה. מבחינתי זה באמת הגשמת חלום. אנחנו עושים את כל מה שניתן כדי לתת לתלמידים שלנו, שזה בעצם העתיד של מדינת ישראל, את הכלים למחר, של חדשנות. ואתה יודע מה? אני חושב שגם מה שאנחנו נותנים היום, בקצב של הטכנולוגיה ושל ההתקדמות, ושאנחנו רואים את מה שהם עושים פה, אני חושב שאפילו בעוד 10 שנים גם הקדמה הזו כבר לא תהיה רלוונטית, וזה טירוף אמיתי שאני גאה שהילדים שלנו הם חלק מזה. זה לחבר את תחום הפודטק למערכת החינוך, לעשות את זה בבתי הספר ובתיכונים, ברמת המחקר והמדע והכלים שהוא מקבל, זה פשוט מדהים. בוא נהנה מהיום הזה. קריית שמונה לובשת היום חג, באמת פסטיבל פודטק שעבדו עליו מאוד קשה. קריית שמונה לא בכדי מותגה כבירת הפודטק הגלילית של מדינת ישראל, עם הרבה מאוד תוצרים, והיופי של היום הזה שילדים מכל הקשת, מבתי הספר היסודיים בכל רחבי העיר עד בתי הספר התיכוניים, מציגים היום עם מרכולתם עבודת חקר יסודית בשילוב עם תעשייה, יזמים, חוקרים ובעיקר צוותים חינוכיים מדהימים. אור דנציגר, קריית שמונה, לקח בשתי ידיים את המהלך הזה, מוביל פה תהליך יסודי ועמוק של פיתוח יזמות צעירה, של מנהיגות צעירה בתחום הפודטק, של מדענים שאנחנו פוגשים אותם היום כאן, ואני מאמין שעשר שנים קדימה נראה אותם בחזית המחקר, נמצאים במקום של פיתוחים סטארט-אפיסטיים שמובילים את מדינת ישראל והעולם כולו. איזה כיף, חג שמח. אז זה אחד הימים הכי מרגשים שאני רואה חזון, קורם אור בגידים והופך למציאות. אנחנו בעצם באנו עם הרעיון הזה של הפודטק לפני כמה שנים, ודיברנו עליו כמשהו שיכול להיות עתיד של מדינת ישראל מבחינת חלק מההייטק הישראלי, אבל החלום הכי גדול שלנו היה שהילדים והנוער והחבר'ה בקריית שמונה יהיו חלק מהחזון הזה. ולבוא היום ולראות כל בתי הספר עם דנציגר מוביל והבתי הספר היסודיים, וזה פשוט מטורף, ושכל ילד בקריית שמונה הוא חלק מהמהפכה הזאת שמדינת ישראל עוברת, ויודע היום גם להראות את המהפכה ולא רק לדבר על המהפכה, זה פשוט מדהים. וזה יום חג, יום חג לקריית שמונה ויום חג למדינת ישראל. אני רוצה להגיד שסטארט-אפ של ילד או של קבוצת ילדים הוא כבר דבר גדול, לא פחות משום דבר אחר, אז קוראים פה דברים גדולים בשידור חי. זה בעצם סיוע של תהליך, נבנתה תוכנית אסטרטגית. התוכנית הזאת יושמה אחד על אחד בשיתוף פעולה מדהים של הרבה מאוד שותפים. משרד החינוך, התוכנית הלאומית למצוינות בפריפריה, תעשייה מקומית, אקדמיה, מתנס, ושפע של אנשים טובים שהתגייסו לתהליך הזה ושילבו ידיים ואפשרו לאקוסיסטם הזה להתקיים ולהגיע ליום הזה. כבר בכניסה מקבלים צמרמורת. תראה, תוצרים, ככל שמתקדמים, מגלים תוצרים מדהימים, דברים מטורפים, אתה מכניס לפה ואתה אומר, איך לא חשבו על זה קודם? שפו לצוות החינוכי, שפו לאגף החינוך, שפו למורים ולמורים למדעים, וכמובן, כמובן, כמובן, לתלמידים המקסימים. אחלה עבודה. כל שכבת זין, אבל כל שכבת זין, לא אכפת לנו מאיפה הוא בא, מה הוא יודע, מתמטיקה, אנגלית, לכולם יש מוצר, והמוצרים הם מדהימים. כל אחת מהכיתות יכולה להיות מאוד מאוד גאה במה שהיא עשתה לנו. אני מתפעמת בעיקר מאוד, גם מהתוצרים וגם ההתלהבות של הילדים. נראה שהם מאוד מחויבים לתוצר שלהם, יש להם רעיונות יצירתיים מאוד, הם גם חושבים סביבתית, הם גם חושבים טעם, הם גם חושבים בריאות, הם גם חושבים חקר. באמת חגיגה גדולה היום. אני חושב שהילדים עושים עבודה נהדרת. תראו את הברק בעיניים, תראו איזה יופי, איך הם שמחים במה שהם עושים. חינוך במיטבו. יום חגיגי, כולנו נרגשים, מתרגשים להציג את התוצר. יש לנו תלמידי כיתה ד' של בית ספר תל חי שעשו אצלנו שני פרויקטים מאוד מיוחדים. הם גידלו חומוס בחלל עם איתן סטיבה, שהם זרעו בעצמם. והנה הפירות שנמצאים, של החמצה, שנמצאים פה ממש בתרמילים. ומזה אנחנו הפקנו חלבונים ועשינו טופו חומוס. קודם כל אנחנו ביום של חגיגה, יום של גאווה מקומית ומחוזית.
אני חושבת שקריית שמונה שמה את עצמה על המפה ברמה החינוכית, ברמה מובילה של חדשנות. אנחנו לא רק מדברים חדשנות, אלא עושים חדשנות. להגיד לכם שזו רק ההתחלה. האירוע הבא יהיה בהנפקה של סטארט-אפים בתחום הפוטק באמצעות בתי הספר. יישר כוח ובהצלחה. ברמה הלאומית אנחנו עוברים בין הדוכנים ורואים את המוצרים שנעשים פה. הם לא מביישים שום רשת ושום גורמי מחקר שבאמת מייצרים מוצרי מזון תחליפיים, אלטרנטיביים, אלו שבעצם זה המזון העתידי שלנו. אז זה פשוט כיף גדול, גאווה ענקית. היום זה עוד יום שאני גאה להגיד, אני אלעד ואני מקריית שמונה, ואלו בני הנוער והילדים שלנו. נותנים לתלמידים את החוויה לעולם האמיתי. זה מקרב אליהם את המשמעות של הלימודים, את המשמעות של למידה לקראת מטרה מסוימת, וכל הדברים האלו זה נותן חיות, והחיות נותנת להם מוטיבציה, והמוטיבציה נותנת להם להגיע להישגים גבוהים ולקבל את המיומנות שהם יכולים להגיע לתעשייה, לחברה ולקדם את עצמם וגם את המדינה. קודם כל, התחושות הן ממש של אושר, שמחה וגאווה. זה אני חייבת להתחיל בזה. יש פה ילדים מדהימים שהיו שותפים לאורך הדרך בשנה, אגב, שלא הייתה פשוטה. ויחד איתם גילינו את עולם הפוטק, גם מבחינה חקלאית וגם מבחינת פיתוח מוצר. והם גם גידלו פטריות בשיטה מאוד מאוד ייחודית. שילבנו מיטב החוקרים, אם זה ממכון שמיר, גם ממכללת תל חי. קריית שמונה שהופכת להיות מעצמת פוטק. אנחנו מגוונים את הלמידה, הלמידה הופכת להיות משמעותית יותר, חשובה יותר, תורמת יותר, עדכנית יותר, ואנחנו הכי בעניין. יום חג לקריית שמונה, לתלמידי מערכת החינוך בקריית שמונה, למידה בנושא הפוטק. יש כאן תוצרים שלא מביישים, חברות מאוד מאוד מתפתחות בארץ, ואני חושב שיש מה לראות. ניכרת למידה מאוד יפה ומאוד משמעותית. בעיקר נחמד לראות את החדווה של התלמידים. יש פה תלמידים עם אור בעיניים ומורים עם אור בעיניים, שזה דבר מדהים שקורה פה בעיר הזאת. וכל הערבוב של יסודי, תיכון, חטיבה, מורים ותלמידים יחד, עדיף לתת לתמונות לדבר. קודם כל, וואו, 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 אחד גדול. אירוע סיש, כל כך חשוב, כל כך מרגש. כל בתי הספר הגיעו עם התוצרים, בו הם למדו וחקרו, גם הצוותים, גם התלמידים. בשבילי זה יום מכונן בחיים, בחיי העבודה שלי פה כרשת, נציג של רשת אור. משהו שהוא הגיע הזמן, אחרי השנה הלא פשוטה שעברנו פה, שנתיים, לראות את התוצרים המדהימים שבתי הספר שלנו בכלל ברשת אור עשו פה, ובמיוחד מה שאני רואה פה, את ההשקעה המדהימה, גם של הפוטק, וגם החינוך הערכי חברתי וגם בהישגים הלימודיים שאופר והצוות שלו מובילים פה בקריית שמונה ובבית הספר. גאה מאוד להיות שותף בתהליך הזה. אוהב אתכם, ויאללה לשנים הבאות, למדרגה הבאה.